ברוכים הבאים, שמי מאיר אלרן ואני חוקר בכיר במכון הזה, המכון למחקרי ביטחון לאומי. יש לנו שינוי קל בתוכנית, שינוי לטובה תמיד. ראש הממשלה נמצא בדרכו, אז אנחנו נהפוך את הסדר. אנחנו נפתח בברכות ובדברי ברכה מראש המכון, מסגן נשיא אוניברסיטת תל אביב, ואז אנחנו, השגריר מוזס יציג את הגברת פלורנוי, ולאחר מכן בתזמון מדהים יגיע ראש הממשלה. אז אני מודה לכולכם על זה שבאתם, אני מקווה שנהניתם מארוחת הערב ומהבריזה שהגיעה מהים, ואני מתכבד מאוד להזמין לבמה לפתיחת הכנס שלנו את ראש המכון שלנו, אלוף במילואים עמוס ידלין. בבקשה.